נראה לי שהוא מביא שם את זה. תזכו למצוות. טוב. ברוך השם, שיעור ראשון של שנת תשפ"ג. תזכו לשנים רבות, נעימות וטובות, ומה חתימה טובה, שיתקבלו כל התפילות ברצון בעזרת השם. טוב, זה עומד. בסדר. טוב, השנה יש לנו הזמן קצר והמלאכה מרובה. יש לנו מעט מאוד ימים בין החגים, יש לנו שבתות, חגים, שבת חג, שבת חג, ברוך השם. הרבה אורות, אבל מעט זמן להתכונן. אז נדבר היום בעזרת השם קצת בכמה נקודות הלכתיות שנוגעות לזמנים הללו בהקשר, תזכה למצוות, בהקשר של השנה החדשה של חג הסוכות עם השמיטה. אנחנו עדיין, יש לנו הלכות שנוגעות של שנת השמיטה שאנחנו צריכים לדעת. עקרונית, שנת השמיטה נגמרה, אבל דינים של שנת השמיטה עדיין לא נגמרו. יש לנו כמה וכמה הלכות כפי שכבר נראה. דבר ראשון, נדבר בעניין של האתרוג. האתרוג שאנחנו קונים בעזרת השם, מי שכבר קנה אז קנה, אבל מי שעדיין לא קנה, יש כמה פרטים בהלכה שצריך לדעת. דבר ראשון והכי חשוב באתרוג, הדבר הכי חשוב באתרוג שצריך לדעת, זה מה שדיברו כל גדולי הפוסקים בעניין של אתרוג מורכב. שצריך לדעת שהאתרוג צריך שיהיה אתרוג אמיתי ולא אתרוג מזויף. מה זה אתרוג מורכב? אתרוג מורכב זה אתרוג שהרכיבו אותו ביחד עם עץ לימון בדרך כלל. כן? למה? כי משפרים בזה את האיכות של האתרוג על ידי זה שמרכיבים אותו ביחד עם הלימון. ואז ממילא האתרוג הזה הוא לא קשר לנטילה. כך דעת רוב הפוסקים שאתרוג שהוא אתרוג מורכב של אתרוג ולימון ביחד, הוא פסול לנטילה לארבעת המינים. ואז ממילא, לא רק שאדם מפסיד שהוא לא יוצא ידי חובת מצוות ארבעה, נטילת ארבעת מינים, השנה ברוך השם זה מצוות דאורייתא ביום הראשון, אלא גם הוא חלילה נכשל בברכות לבטלה. כי האתרוג הוא לא אתרוג, ארבעת המינים לארבעת המינים, ואז ממילא הוא יוצא קירח מכאן ומכאן. לכן הדבר הזה מאוד חשוב להקפיד, לקנות אתרוג שהוא בלתי מורכב. למעשה, איך? לא קשור, כן. זה לא קשור לשנת השמיטה. זה בכל שנה ושנה צריך להקפיד בדבר הזה שהאתרוג לא יהיה מורכב. למעשה, בפוסקים נזכרו ארבעה סימנים איך נדע אם האתרוג הוא מורכב או לא מורכב. שני סימנים הם סימנים חיצוניים ושני סימנים הם סימנים פנימיים. הסימנים החיצוניים הם, סימן ראשון זה שהאתרוג מבחוץ יש לו הרים וגבעות, כן? גבשושיות כאלו שהוא לא חלק, כן? זה האתרוג. לעומתו הלימון או אתרוג שהוא מורכב הוא חלק מבחוץ. למה? כי מאחר והוא מורכב עם לימון, הוא קיבל את התכונה של הלימון שהוא חלק יותר. אז זה סימן אחד, שאם אדם רואה שהאתרוג הוא חלק מדי, צריך לעורר חשד, אולי האתרוג הזה הוא מורכב. סימן שני שיש לנו סימן חיצוני, זה העניין של העוקץ. בלימון, תשימו לב שהעוקץ, שהפרי תלוי בעץ, על ידו, הוא לא שוקע בתוך הפרי, הוא בולט כלפי חוץ. לעומת זה, האתרוג, העוקץ שלו, לא הצד של הפטמה, אלא העוקץ שהאתרוג מחובר איתו לאילן, העוקץ הזה הוא קצת שוקע כלפי פנים לתוך הפרי. אז זה גם סימן מובהק שאם העוקץ הוא לא שוקע כלפי פנים, אז ממילא יש מקום לחשוש שהאתרוג הזה הוא אתרוג מורכב וצריך להיזהר בדבר הזה. זה שתי סימנים חיצוניים שאיתם אנחנו בעיקר יכולים להשתמש, כי אנחנו לא הולכים לחנות אתרוגים ומבקשים מהמוכר שיפתח לנו את האתרוג, כן? זה לא אבטיח, זה אתרוג, אי אפשר, אם פתחת אותו אין לך מה ליטול בחג. אז לכן זה עיקר הסימנים שיש לנו בחוץ, אבל יש לנו בכל זאת עוד שתי סימנים פנימיים שמוזכרים בפוסקים. סימן אחד, שהאתרוג האמיתי אין לו הרבה מיץ, אין לו הרבה מיץ, הוא אתרוג, הוא יבש מבפנים,
כן, תראו את רוג, שהוא בחזקת, שהוא לא מורכב, הוא יבש לגמרי מבפנים, אין לו מיץ מבפנים. לעומתו, את רוג הוא מורכב ביחד עם הלימון, אז ממילא יש בו מיץ בפנים. אז זה סימן שהאתרוג הזה הוא עלול להיות מורכב. עוד סימן שיש לנו, הצורה של הזרעים. בתוך האתרוג יש זרעונים של האתרוג. אם הזרעונים הם עומדים, סימן שהאתרוג הוא מורכב. אם הגרעינים הם שוכבים לרוחב האתרוג, סימן שהאתרוג הוא בלתי מורכב. אז כמו שאמרנו, השתי הסימנים האחרונים זה לא פרקטי כל כך, כי למעשה אין לנו אפשרות לבדוק את זה לפני החג, אבל אם בכל זאת אדם קנה אתרוג, אחרי החג שיבדוק, זה טוב סתם בשביל ללמוד את העניין. אז כמו שאמרנו, צריך להקפיד. למעשה יש לנו בשוק שתי אתרוגים שהם ידועים בחזקת בלתי מורכבים. האתרוג הראשון זה האתרוג התימני, כן? זכו התימנים שהביאו כאן לארץ מינים של שתילים, של אתרוגים שהם בלתי מורכבים, שכל הגדולים הספרדים סמכו עליהם את ידיהם מהדור העוד, מהדורות הקודמים. כבר עשרות שנים ככה נוהגים, עוד מקום המדינה, מאז שהביאו את האתרוגים הללו. ולכן מי שרוצה 100% לא מורכב, יחפש אתרוג תימני. זה הדבר הכי מוחזק בקשרות מבחינת זה שהוא לא מורכב. רק מה, יש לנו בעיה שהאתרוגים התימנים קשה להשיג אתרוגים יפים. הרבה פעמים יש בהם פגמים או חורים או זה, אז צריך לחפש, ולפעמים צריך להשקיע סכום נכבד בשביל לקנות אתרוג שהוא גם תימני וגם אתרוג יפה, אבל זה כדאי. אם אדם יש לו אפשרות, הדבר הזה כדאי. אף על פי שהאתרוג התימני הוא ירוק, כן, והמשנה אומרת שהאתרוג ירוק כקרתי הוא פסול, אבל למעשה כבר כתבו הפוסקים שזה דווקא באתרוג שאם תשאיר אותו כמות שהוא, הוא לא יזהיב. אבל כל אתרוג שאם תשאיר אותו כמות שהוא עתיד להזהיב, אז ממילא אין בו פסול של אתרוג ירוק. למה? כי זמן ממילא קראתי. הזמן עושה את שלו וממילא הוא עתיד להזהיב. הירוק כקרתי זה רק סימן לאתרוג שהוא לא מספיק מבושל. אבל האתרוגים התימנים שאנחנו יודעים שהם מבושלים והם עתידים להזהיב אם נשאיר אותם מספיק זמן, אז ממילא אין בהם שום בעיה מצד זה שהם ירוקים. אם אדם מוצא גם אתרוג תימני שהוא זהוב, אז זה עוד יותר טוב, זה גם אפילו יותר מהודר. אבל זה כבר קשה מאוד להשיג. עדיף אתרוג תימני ירוק מאשר אתרוגים אחרים שהם זהובים. יש לנו עוד סוג אתרוג שהוא מוחזק בעולם בחזקת שהוא לא מורכב, זה האתרוג המרוקאי. האתרוג המרוקאי גם הוחזק על ידי הרבה חכמים שהוא לא מורכב, והוא יש לו גם מעלה שהוא אתרוג מאוד יפה. הקמה שזה אתרוגים מאוד יקרים. 500 שקל, כן, אני מכיר אחד בשוק במחנה יהודה, קבוע מוכר כל אתרוג מינימום 100 דולר. כן, זה מחיר יקר, אז הנה חינם, מי שהשם ברך אותו בממון, אז יש לו את הזכות הזאת. למה? כי האתרוג המרוקאי, כמו שאמרנו, הוא גם בלתי מורכב, והוא גם אתרוג מאוד יפה. כן, יש להם גם זהובים כאלו, גם יש להם צורה מאוד יפה, הם גם קצת יותר קטנים, נחמדים כאלו. אז מי שיש לו אפשרות, לא ידוע לי כמה יש לו מיץ, גם אם יש לו מעט מיץ זה לא נורא. מהבחינה הזאת אני חושב שבאמת התימני הוא קצת יותר טוב. בסדר, אמרתי, הראשון במעלה זה האתרוג התימני. אבל, איך? אני לא מכיר. לא מכיר, לא יודע. זה צריך לראות. צריך לדעת שבאופן כללי, באופן כללי, אם יש כשרות שאומרת שהאתרוג הוא לא מורכב, מצד הדין אין לנו בעיה. למה? יש לנו כלל, הגמרא אומרת מסכת גיטין, וזה כלל בכל התורה, עד אחד נאמן בייסורים. מאיפה לומדים? כתוב אצל אישה, וספרה לה, דהיינו, שהאישה נאמנת לומר לבעלה, מתי היא טהורה, מתי היא טמאה. אף על פי שאישה, בדרך כלל אנחנו אומרים אישה פסולה לעדות, בכל זאת, בעניין איסורים, התורה האמינה את האישה. למה? כי עד אחד נאמן בייסורים. אז ממילא, גם לעניין אתרוג מורכב, זה עניין של איסור. גם ברכה לבטלה, גם מצוות אתרוג, זה עניין של איסור. אז ממילא, אם יש עד אחד שנאמן שאומר שהאתרוג הוא כשר, האתרוג הוא כשר. אף על פי שהמוכרים מרוויחים על זה דמים, הם לא נפסלים בזה לעדות, הם נאמנים, ואם יש גם חותמת כשרות, זה בסדר גמור. אבל מצד הידור של העניין, עדיף כמו שאמרנו, לקחת או תימני או מרוקאי. לא כדאי להיכנס לספקות. יש גם כאלו שהם לא מורכבים רק לפי שיטות מסוימות, או שיש רק חלק מהסימנים.
אז יש מה להיכנס לספקות. יש להם דברים שהם לכולה אלמה, ויש דברים שבסדר, יש גדולים שמתירים אותם, אבל עדיין אתה נכנס למחלוקת. אז אנחנו אמרנו צד שאתה לא נכנס לשום מחלוקת. זה לא קשה להשיג את רוק תימני, אפשר להשיג גם במחיר טוב, וזה עדיף גם אם הוא קצת פחות מעודר, עדיף. ההידור הכי גדול באתרוג, כמו שאמרנו, שלא יהיה מורכב, שלא יהיה לימון. למה? כי אם אתה לוקח לימון, מה זה יעזור לך שהוא מעודר? אז לכן כדאי מאוד להקפיד בעניין הזה. זה במה שנוגע לעניין של אתרוג מורכב, שזה כל השנים כולם, זה לא קשור דווקא לשנת השמיטה. ברוך אתה, אדוני אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. מוכר בקופסה, אומר לאישה, לראות. אתה רוצה אמר לי, אם הרב אומר שזה לא קשה, בסדר, אז זה חתול בשק. אם אדם רוצה להשקיע את הדמים שלו כך, שיקנה. זה החלטה של האדם, זה לא החלטה. זה לא שיש איסור לבחור. זה יש אולי איסור אם הוא מוכר לך את זה יותר יקר ואז אתה עושה מסחר. טוב, זה עכשיו אנחנו נדבר בעזרת השם. כן, זה בעיה. אנחנו כבר עכשיו נדבר על זה בעזרת השם. למעשה עכשיו בשביעית יש לנו כמה נקודות שצריך לשים לב. קודם כל, יש לנו כלל. כל פירות האילן אנחנו הולכים בהם אחר חנתה. דהיינו, פירות, מה זה חנתה? הרמב״ם כותב, חנתה זה שליש הגידול של הפרי. דהיינו, כל פרי שהוא גדל שליש ממנו בשנת השמיטה, יש לו כל דיני שמיטה עליו. דהיינו, שהוא חייב בביאור כשמגיע זמן הביאור, שיש בו קדושת שביעית וצריך לדעת איך לאכול אותו בלי להפסיד אותו, וגם שהאתרוג הוא הפקר. דהיינו שהבעלים צריכים להפקיר את הפרי הזה. כל פרי שהביא שליש בשנת השמיטה זה הדין שלו, שהולכים בו אחר חנתה והוא שייך לשנה השביעית. רוב הפירות שיש לנו, לא רוב, כל הפירות שיש עכשיו שאנחנו קונים בשוק, אם הם של ארץ ישראל, אז יש בהם קדושת שביעית. אלא אם כן מי שקונה מיתר מחירה וסומך על זה שפירות של גוי אין בהם קדושת שביעית. אבל פירות של נגיד אוצר בדין, כל הפירות שיש עכשיו בשוק, יש בהם עדיין קדושת שביעית. למה? כי שליש מהם גדלו בשנת השמיטה. אפילו שכתפנו אותם אחרי שיצאה שנת השמיטה, עדיין יש בזה קדושת שביעית, וכל דיני שביעית חלים עליו. איך? בגלל שחנת בשמיטה. אבל האתרוג הוא שונה. האתרוג, בדרך כלל, אנחנו הולכים בו אחר לכיתה. דהיינו, הזמן שקובע לאיזה שנה הוא שייך, הולכים בו אחר זמן הלכיתה שלו. מתי כתפנו אותו מהעץ? רק מה? איך? הרי, אז זה לא עוזר לנו. למה? כי השמיטה יצאה מן הכלל. הרמב״ם כותב שאף על פי שאתרוג בדרך כלל הולכים בו אחר לכיתה, לעניין שביעית יש ספק בדבר. זה גמרא, הסוגיה במסכת ראש השנה, דף ט"ז, יש שם הסוגיה שיש, נחלקו החכמים בדבר הזה, איך להתייחס באתרוג לעניין שמיטה. ואז מספק אנחנו הולכים גם אחר חנתה וגם אחר לכיתה. מה זה אומר? זה אומר שאם האתרוג, עכשיו אנחנו מדברים ודאי על אתרוגים שחנתו בשביעית, כן? הם לא חנתו עכשיו, אי אפשר לאתרוג לחנות עכשיו וכבר לקטוף אותו. הם חנתו ודאי בשביעית. אז מאחר שהאתרוג חנת בשביעית, יש עליו קדושת שביעית. אבל מצד שני, בגלל שאני עכשיו כותף אותו אחרי שנת השביעית, אז זה רק ספק שביעית, זה לא ודאי שביעית. מה נפקא מינה? נפקא מינה שמצד אחד אני צריך להחמיר לנהוג בו כמו אתרוג של שביעית. אבל מצד שני, אם עכשיו אני הולך לשדה של הפקר של שביעית, ואני רוצה עכשיו לקחת אתרוג של שביעית שהוא הפקר, אסור לי כבר לקחת את זה. אם הייתי הולך בערב ראש השנה לשדה של הפקר של אתרוגים, היה מותר לי לקחת. אין לי שום בעיה, אני יכול לקחת, זה הפקר. אבל אם עכשיו אני הולך, אחרי שכבר עברנו את ראש השנה, נכנסנו לשנה השמינית, ויותר נכון על פי ההלכה, אנחנו עכשיו נכנסנו לשנה הראשונה של המחזור של השמיטה, אז ממילא, אם אני רוצה לקטוף עכשיו, אני לא יכול. למה? יבוא בעל הבית, תגיד לך למה אתה כותב, תגיד לו זה של שמיטה, הוא יגיד לך לא, זה ספק. למה? מאחר ולקטת את זה בשמינית, אז ממילא יכול להיות שזה כבר לא שייך לשביעית, ואז ממילא בעניין של גזל, הרי אם זה הפקר או לא הפקר זה ספק גזל, זה ספק דאורייתא, ממילא אתה לא יכול לקחת את האתרוג הזה
בלא רשות הבעלים. זה צריך לשים לב, כי הרבה פעמים אנשים אומרים, נלך לשדה של הפקר ונקטוף אתרוג. אז צריך לדעת שאי אפשר כבר. עכשיו כבר נכנסה השנה השמינית. מה? לפני ראש השנה היה בסדר. כן? מה לעשות? אם הייתי יכול להגיד לכם לפני שבוע, אולי הייתם זוכים באתרוג בחינם. אבל נזכרנו מאוחר, לפחות ניצלנו מאיסור של גזל. שאי אפשר כבר לקטוף אתרוגים של השנה השביעית. אם בכל זאת יש לנו אתרוג של שביעית, אז צריך לדעת כמה פרטים. קודם כל, מה שהזכרנו מקודם, אתרוגים מרוקאים, אתרוגים מרוקאים אין בהם קדושת שביעית, ולמה? כי הם באים מחוץ לארץ. אני לא יודע בוודאות, יכול להיות שיש כאלו שמגדלים כאן, אני חושב ששמעתי פעם שיש אתרוגים, אבל רוב האתרוגים ודאי של המרוקאים באים ממרוקו. זה אני יודע בוודאות, ולכן אם אדם קונה אתרוג מרוקאי, אז אין לו קדושת שביעית, למה? כי זה בא מחוץ לארץ. גם אם זה ספק, הולכים אחר הרוב, הרוב בא מחוץ לארץ. אז אין לנו... איך? נגיד בקיצור, הלולב אין בו קדושת שביעית. כן? אמנם בגמרא יש צד שכן יש בו קדושת שביעית, אבל זה בגלל שבזמן הגמרא היו משתמשים בלולב כמטטה. היום אף אחד לא משתמש בלולב כמטטה, אין בו שום שימוש, ואז ממילא אין בו שום קדושת שביעית. ערבות גם ודאי שאין לנו שום קדושת שביעית בזה, כי זה לא פרי, זה לא למאכל, ואין בזה שום הנאה שאנשים נהנים ממנו. עניין של הדס זה ספק בירושלמי. הירושלמי מסתפק עם דבר שהוא עומד לריח, זה נחשב הנאה שבגללה יש קדושת שביעית או לא. מאחר שהשביעית בזמן הזה היא מדרבנן, אנחנו מעיקר הדין נוקטים שהספק הזה לכולה. דהיינו שלא צריך לנהוג קדושת שביעית בהדסים. כן, לא, אבל בשביעית זה לא כמו תרומות מעשות. בתרומות מעשות רק אוכל חייב בתרומות מעשות. בשביעית יש כלל אחר. הכלל הוא אומר את המשנה, כל דבר שהנעתו הוא באורו שווה, יש בו קדושת שביעית. לכן אומרת הגמרא שאפילו עצים... כן, גם אפילו עצים שאתה לא אוכל אותם, אתה עץ, גזע של עץ, אתה לא אוכל אותו, מאחר והנעתו הוא באורו שווה, יש בו קדושת שביעית, ככה הגמרא אומרת. זה בזמן שהיו לוקחים את העצים ונהנים בהם בצורה כזאת. אבל על כל פנים, בזמננו, כמו שאמרנו, לולב אין בו קדושת שביעית, ומספק גם ההדסים אין בהם קדושת שביעית, וערבה ודאי אין לנו קדושת שביעית. לכן מצד הדין, אין לנו שום בעיות חוץ עם האתרוג. האתרוג צריך יותר להיזהר בו. עכשיו, אם אדם קונה אתרוג של אוצר בדין, זה הדבר הכי טוב שיש, כן? זה אולי אפשר לומר הכי טוב, אולי אפשר לומר שזה הרע במיעוטו. למה הרע במיעוטו? מאחר שהאוצר בדין הוא קצת בעייתי. ידוע שחכם בן ציון אבא שאול התנגד מאוד לעניין של אוצר בדין. למה? כי הרמב״ם בכלל לא מביא את זה, ויש לנו בעיה גדולה. מה זה האוצר בדין? האוצר בדין כתוב בתוספתא שבזמן חז"ל, דהיינו לפני 1500 שנה, היו בדין שולחים שלוחים שלהם לשדות שהם הפקר, והם קוטפים את כל הפירות של שביעית ומביאים אותם, מחלקים אותם לעניים. זה נהיה אוצר בדין, אין בזה שום בעיה. מה החידוש בתוספתא? החידוש הוא שעל פי ההלכה אסור לנו בשביעית לקטוף את כל הכמות של הפירות שיש בעץ. למה? כי אסור, צריך להפקיר את הפירות. אז ממילא אדם פרטי אסור לו לקטוף את כל הפירות של העץ, כי הוא נוהג מנהג בעלות. מי יכול לקטוף את כל הפירות של העץ? רק הבעלים. אם אתה כותף את כל הפירות של העץ, אתה נוהג מנהג בעלות, וזה אסור. לכן אומרת התוספתא, תדע, אם הבדין שולחים שלוחים כדי לחלק את הפירות לעניים, זה לא נקרא מנהג בעלות, והדבר הזה מותר. אבל בדורות האחרונים חידשו חידוש עצום. אמרו שאפשר לקחת בדין, כן? דהיינו כל שלושה אנשים, זה לא בדין שהוא מוסכם על כל הציבור, כל שלושה אנשים קמים, מקימים בדין, ואומרים לבעל השדה, אין בעיה, אנחנו ניקח את הפירות הללו, אנחנו נמכור אותם בכסף, זה לא בחינם כמו בזמן הגמרא. אנחנו ניקח על זה כסף, אמנם הם אומרים שזה רק דמי טרחה. הוא מקבל כסף? בעל הבית מקבל כסף? כן, גם בעל הבית מקבל כסף. מה הוא מקבל? כסף של הפסדים. דהיינו, כל מה שהוא טרח, הרי אם הוא היה יודע שהוא צריך להפקיר את השדה, הוא לא היה כל כך טורח בשדה, היה משאיר את השדה רק לגדול מה שהוא צריך בשבילו ובשביל בני ביתו.
בשביל מה הוא צריך לטרוח בשביל אנשים אחרים? אין מצווה על בעל הבית לטרוח ולגדל את השדה במיוחד בשביל להפקיר אותה. יש מצווה שאם כבר גדל מה שגדל, תפקיר את זה. עכשיו, מה עושים? הולכים לבעל הבית, אומרים לו, לא, אתה תטרח. בכל השנה השישית אתה תעבוד קשה, תזבל, זיבול עולה מאוד יקר. יש עוד הרבה חומרים שעולים מאוד יקר. צריך להביא הרבה פועלים לטפל בעצים כמו שצריך, לריסוס ועוד הרבה טיפולים שיש בשדות. היום השדות הם שדות מודרניים, כן? יש הרבה טיפולים שלא היו בזמן חז"ל, וזה עולה כסף. אז אומרים לבעל הבית, אתה תשקיע את הכסף הזה, זה שכר שאתה מוציא מהכיס שלך, אתה לא חייב להוציא את זה בשביל אנשים. אז האנשים האלו שהם ייקחו את הפירות, הם יחזירו לך את ההוצאות שלך. אז אתה לא תיקח רווחים. אתה לא תשקיע 5 שקל ותקבל 10 שקל על הפירות כמו בכל שנה ושנה. אלא מה? אתה תשקיע 10 שקל, תקבל בחזרה 10 שקל. אבל מה? לצערנו יש הרבה פיקפוקים בדבר הזה. ולמה? כי מה עושים? אחד מוכר לחברו והשני מוכר לחברו והם מקבלים הרבה דמים, יש הרבה מתווכים וכל אחד מקבל כסף. אני לא יודע אם כל זה, זה נקרא שכר טרחה. לפעמים מה קורה? אלו שמתעסקים עם הפירות הם אנשים שביום יום מרוויחים שכר בטלה גדול מאוד. למשל, אדם שהוא מרוויח, אם היו נותנים נגיד לאדם מן השורה שמקבל שכר מינימום להתעסק בפירות, כמה השכר טרחה שלו ביום? הוא מתבטל, נגיד, כמה פועל ממוצע מקבל ביום? נגיד 250 שקל. 250 שקל הוא מתבטל, מקבל 250 שקל על הטרחה שהוא איבד באותו היום. אבל באים אנשים, הם סוחרים גדולים, הם אנשים ממולכים. הם, כל יום של העבודה שלהם, זה לא שווה 250 שקל. הם מרוויחים 1,500 שקל ביום. אז הם אומרים, טוב, אני מפסיד 1,500 שקל ביום, אז שכר הטרחה שלי כמה? 1,500 שקל ביום. לכן מה קורה? הפירות נהיים יקרים מאוד. הפירות של אוצר בדין. לכן צריך לדעת שהדבר הזה הוא לא חלק בכלל. זה לא פשוט כל כך. אבל מאחר שזה מה שיש לנו בשוק, ולמעשה גם הרב עובדיה זכר צדיק לברכה, אף על פי שבשנים מוקדמות הוא התנגד לעניין של אוצר בדין, אבל בשנים האחרונות שלו, שעדיין הוא היה חי, הוא הסכים לעניין הזה של אוצר בדין, כי כמו שאמרנו, זה הרע במיעוטו. זה עדיין, עם כל הבעייתיות שיש בזה, זה עדיף מעניין של היתר מכירה, גם לדעת הרב עובדיה. אז לכן צריך לדעת. למה הוא התיר את היתר מכירה? התיר, כי הוא סבר שזה מותר. אם זה מותר, אז למה שאני אקנה יותר יקר מאוצר בדין? בסדר. ששם אתה צריך לשמור כי, אותו, כי העניין, כל לשמר. נכון, כי העניין של היתר... עד שיקר, עד שאתה אוכל לזרוק אותו. נכון, אז העניין של היתר מכירה, צריך לדעת, גל, נכון שהתירו את זה, נכון שהתירו את היתר מכירה, אבל גם הרב עובדיה אז אמר שזה רק בשעת הדחק. זה לא דבר שהתירו אותו לכתחילה. הראיה שאחרת למה לא החכמים עשו היתר מכירה? היתר מכירה זה חידוש שחידשו אותו בדורות האחרונים מפני הדוחק העצום של החקלאות שהייתה כאן מאז קום המדינה. היום בכלל לא ברור אם אנחנו בשעת הדחק. היום ברוך השם החקלאים הם אנשים מאוד מבוססים ויש שפע גדול של חקלאות, כן? ידוע, מדינת ישראל כן, היא אחת המדינות הכי מפותחות בעניין של החקלאות. אז לכן אמרנו, זה הדרגות. עדיף בכל זאת אוצר בדין, עם כל הבעיות, עדיף אוצר בדין על פני היתר המכירה. רק מה צריך לדעת? שבאוצר בדין, האתרוג שאתה קונה, זה אתרוג שהוא קדוש בקדושת שביעית. וצריך לדעת שיש לנו כאן עוד מעלה שאנחנו קונים פרי של ארץ ישראל על פרי, על פני פרי שהוא בא מחוץ לארץ. יש בזה מעלה. למה הגמרא אומרת, הגמרא אומרת במסכת ברכות, הגמרא אומרת שדבר שנעשה בו מצווה אחת, יש עניין לעשות בו עוד מצווה. אז הפירות של ארץ ישראל, אנחנו מרוויחים כמה דברים. א' כל, אנחנו מרוויחים שזה פרי של ארץ ישראל, שיש בו קדושה מיוחדת. ויש מצווה לאכול פירות של ארץ ישראל. אז אחר כך את האתרוג הזה, אנחנו עושים ממנו ריבה, אנחנו גם נזכה לאכול פרי של ארץ ישראל. עוד דבר אנחנו מרוויחים, אנחנו תומכים ביד החקלאים, ולעניות דעתי, זה הדבר הכי חשוב שיש כאן. אנחנו תומכים בחקלאים שמסרו נפש בשנה הזאת ונדחקו לגדל את הפירות ולא סמכו על היתר מכירה. אז נכון שאם מי שסומך על היתר מכירה יש לו גדולים לסמוך עליו, אבל בכל זאת גם הרב עובדיה שיבח מאוד את החקלאים שמוסרים נפש על העניין של השמיטה. אז יש לנו אפשרות לעזור להם. אז מה רע בזה? אנחנו מרוויחים כמה וכמה דברים. לכן אתרוג של אוצר בדין, כן?
לא, אבל בסופו של דבר גם החקלאי מרוויח בזה. ודאי שהחקלאי מרוויח בזה, אין ספק. עיקר הרווח בעניין של של האוצר בדין, ואנחנו, כמו שאמרנו, אנחנו מקווים שבאמת אין שם רווחים, יש שם רק כיסוי הוצאות. אבל עיקר הכיסוי הוצאות זה הולך... נכון, נכון. זה באמת, זה דבר שהוא לא פשוט. זה דבר שהוא לא פשוט, זו שאלה מאוד גדולה. כן, הוא מתכוון להגיד שיש מוכרים רמה, דהיינו, כשר מוכרים במחיר נגיד 30 שקל לתרוג, מעודר יותר מוכרים 40, ומעודר יותר מוכרים 50. איך זה ייתכן הדבר הזה? הרי אם אנחנו מרוויחים רק על ההפסדים, רק על שכר טרחה, וכי יש הבדל בשכר טרחה בין האתרוג שהוא מעודר יותר לאתרוג שהוא פחות מעודר, זה דבר שהוא בעייתי. רק מה הם עושים? הם עושים, הם יודעים שאנשים מוכנים לשלם על מעודר יותר. אז מה הם עושים? הם מורידים את המחיר של הכשר ולוקחים את זה מהמעודר יותר. בסדר, זה דברים, אמרתי, הדבר הזה הוא לא כל כך חלק, זה דבר ברור וידוע. אבל אני אומר לכם, עם כל הבעיות שיש בדבר, עדיף אתרוג של אוצר בדין על פני אתרוג של היתר מחירה. בפרט שהגמרא מאוד מקפידה. כל, איך נקרא הפרק שעוסק בהלכות ארבעת המינים? הוא נקרא פרק לולב הגזול. ככה נקרא הפרק הזה. למה דווקא העניין של לולב הגזול? התשובה היא שמיד בתחילת הפרק הגמרא שם מסבירה שחשוב מאוד שארבעת המינים שאנחנו לוקחים לא יהיה בהם שרח של עבירה. למה אחר כך אתה לוקח מצווה הבאה בעבירה? אז אתה רוצה לקיים מצווה, אבל אתה מסייע בידי עוברי עבירה. אז לכן יש יותר עניין בעניין של ארבעת המינים להקפיד שזה יהיה ארבעת המינים שאין בהם שום פיקפוק. אז אם אדם יש לו אפשרות להשיג אתרוג ישירות מהשדה, אשרה ואשרה חלקו. אבל רובנו לא יכולים ללכת לשדה ולחפש אתרוגים, אז יש לנו, אמרנו, כמה דרגות. דרגה הכי טובה זה אתרוג של אוצר בדין. דרגה שנייה זה אתרוג של חוץ על הארץ, של, כמו שאמרנו, אתרוג מרוקאי, שהוא בגלל שהוא לא מורכב, זה אתרוג מצוין, אפילו שזה של חוץ על הארץ. דרגה שלישית זה אתרוג של היתר מכירה, שעם כל הבעיות שיש בזה, אבל עדיין זה אתרוג שהוא קשר לנטילה בסוכות, אם אדם אין לו אפשרות אחרת, יכול גם לקחת את האתרוג הזה ולצאת ידי חובה. אבל צריך לשים לב, כמו שפתחנו את הדברים, שהכי הכי חשוב, עם כל הבעיות של השמיטה, הכי חשוב זה שכשאנחנו קונים אתרוג, שלא יהיה מורכב. לכן, אם אדם יש לו אתרוג של היתר מכירה שהוא 100% לא מורכב, נגיד אתרוג תימני, אבל יש לו אתרוג אחר שהוא ספק מורכב, אבל אין בו שום בעיה של שמיטה, עדיף לקחת היתר מכירה שהוא 100% לא מורכב. כן? אז צריך לשים לב את הדרגות של הדברים. אז מבררים, כמו שאמרנו. אמרנו, עד אחד נאמן בסורים, אפשר לסמוך על מה שהכשרות אומרת, או על מה שהמוכר, אם המוכר הוא אדם ירא שמיים. אם המוכר הוא אדם חילוני, שהוא לא שומר תורה ומצוות, הוא לא נאמן להגיד האם האתרוג כשר או לא. האם האתרוג, תגיד לו, אני מחפש אתרוג שהוא לא מורכב. מה שהוא יראה לך, אתה יכול להאמין לו ולסמוך עליו. אפילו שהוא מרוויח ממון בעניין הזה, אבל אין לו אינטרס להכשיל אנשים. אדם נאמן שהוא לא יכשיל אנשים. למה? כי זה ישראל הם בחזקת כשרות, שחלילה בשביל ממון לא יכשילו אנשים. כשאני בא למכור רכב, מה אתה חושב שאני אגיד? שואלים אותי מה מצב הרכב. מה אתה חושב שאני אגיד את כל הבעיות שלא יקרה לך רכב? אותו דבר פה, איך אתה יכול לסמוך את בעל המוכר? אם חז"ל אומרים שעד אחד נאמן ואיסורים, אנחנו לא חולקים על חז"ל. אדם הוא בחזקת כשר. אני מנסה לחשוב איך אפשר להגיד דבר כזה. כי אדם לא יאבד, אדם ירא שמיים, נכון, נכון שהוא רוצה מאוד למכור אתרוגים, אבל אדם ירא שמיים לא ימכור את העולם הבא שלו בשביל כמה פרוטות. אני בטוח שאם יבוא ניסיון לידך, אתה לא תרמה אנשים ותאבד את העולם הבא שלך. זה לא נגיע למצבים האלה, אמן כן יהי רצון. בסדר, על כל פנים חז"ל האמינו, אנחנו לא צריכים להיות צדיקים יותר מחז"ל, כן? אל תהיה צדיק הרבה. יש ידוע שהרגת שובר, כן, יש הרבה רבנים וחכמים וחסידים שבחג המצות הם מקפידים לאפות את המצות בעצמם. הם לא סומכים על אף אחד. אבל הרגת שובר, כן, ידוע, היה גאון עולם לפני 100 שנה, רבי יוסף רוזין, הוא, את המצות, הוא היה רק קונה מאנשים, לא מכין בעצמו. שאלו אותו, למה אתה סומך על אנשים? עדיף שתעשה בעצמך, כמו שכל הצדיקים הגדולים עושים.
אמר להם, תראו, המצות יש בזה הרבה הלכות. אם אני אבוא להחמיר את כל ההלכות של המצות, מי יודע אם אני אצליח בכלל להחמיר את כל ההלכות. אבל בדין הזה, אבל בדין הזה של עד אחד נאמן ביסורים, אין שום חומרה. חזל אמרו, עד אחד נאמן ביסורים, זהו, נגמר הסיפור. אז בזה אני יוצא את דוחבת כל הדעות, כל החומרות. אז גם כאן, בעניין הזה של האתרוג, תסמוך על עד אחד, אין שום בעיה. אם חזל האמינו, אנחנו גם יכולים להאמין. רק צריך לדעת עוד דבר, אם אדם נקלע למקום שאדם מוכר, נגיד אחד שהוא מחמיר בעניין של היתר מכירה, הוא לא סומך על היתר מכירה, והוא רוצה לקנות אתרוג מאחד שכן עשה היתר מכירה. אז יש לנו דין שהפרי, אפילו שהוא לשפי שיטתו נאבד באיסור, הפרי לא נאסר. מותר ליטול את האתרוג הזה בחג הסוכות. למה? כי הוא זה שעשה את היתר מכירה, הוא שמח על רבותיו שיתירו. אז גם אם אתה מחמיר, אתה יכול לסמוך על זה. רק מה צריך להיזהר? כשאתה נותן לו כסף תמורת האתרוג, אתה נותן לו דמים שנהפכים לדמי שביעית. הגמרא אומרת, וכך נפסק גם להלכה, שכל פרי של שביעית שיש בו קדושת שביעית, שאני קונה אותו בדמים, הדמים שאני נותן תמורת האתרוג נתפסים בקדושת שביעית. מה זה אומר? שכל דבר שאני קונה עם הכסף הזה של יש בו קדושת שביעית, אני צריך לאכול אותו בקדושת שביעית. כן, צריך לשים לב לדבר הזה. באוצר בדין, סליחה, באוצר בדין אין לנו את הבעיה הזאת. למה? כי באוצר בדין, כמו שאמרנו, אנחנו לא משלמים את השווי של האתרוג, אנחנו משלמים רק את השכר טרחה. אז ממילא הדמים לא נתפסים בקדושת שביעית. אבל אם אני קונה פרי שהוא קדוש בקדושת שביעית, מאדם שהוא לא יודע הלכות שביעית, צריך לשים לב, אני נותן לו דמי שביעית. לכן מה הוא חזל? יש, אומרת המשנה, מסכת סוכת דף למתת, במקרה כזה אני צריך למכור את האתרוג בהבלעה. מה הכוונה? סליחה, לקנות את האתרוג בהבלעה, דהיינו, אני אקנה מאיתו, ביחד עם האתרוג, אני אקנה גם לולב, ואני אגיד למוכר, תשמע, אני במקום לשלם על האתרוג כך וכך, ועל הלולב כך וכך, דהיינו, במקום לשלם על הלולב 50, ועל האתרוג 50, אני אהיה לארג', אני ישלם לך על הלולב 100 שקל, פי שניים ממה שביקשת, אתה תעשה לי את האתרוג חינם. ודאי שהוא יסכים, מה אכפת לו אם הכסף נכנס מהכיס השמאלי, או שהכסף נכנס מהכיס הימני. אם אני אומר לו כך, זה בסדר גמור, זה נקרא הבלעה, אני מבליע את דמי האתרוג בדמי הלולב, ואז ממילא הדמים לא נתפסים בקדושת שביעית, ואני לא מכשיל את היהודי הזה שמוכר את האתרוגים, שהוא ישתמש בדמים של שביעית לצורכי חול. אז לכן צריך לשים לב לדבר הזה, כשאני הולך וקונה, אם יש בשווקים, כן, שוק מחנה יהודה או כל מיני שווקים, יש לפעמים אנשים שהם לא מספיק ירא שמיים, הם לא בקיאים בהלכות, והם עלולים למכור אתרוג שיש בו קדושת שביעית, ואולי אפילו לא עשו יותר מכירה. לפעמים אדם יש לו בחצר איזה כמה אתרוגים יפים, הוא אומר, מה הבעיה, נלך, נחסה את ההוצאות של החג, נמכור בשוק. אז לכן צריך לשים לב, תשאל אותו, זה אתרוגים שלך מהגינה? אם זה מהגינה, זה אתרוג שקדוש בקדושת שביעית. אתה יש לך בעיה. זה לא רק שאני מכשיל אותו באיסור. אני גם לי אסור לקנות את הפירות, את הפרי הזה. למה? כי אסור לי למסור לו, לאדם שלא בקיא בהלכות שביעית, אסור לו למסור דמי שביעית. לכן צריך להיזהר בדבר הזה. אמנם חז"ל התירו לאדם למכור מזון שלוש סעודות. בשביל שיהיה לו מזון שלוש סעודות, חכמים התירו למכור את האתרוג או כל פרי שיש בו קדושת שביעית, אבל צריך לשים לב שאדם הזה לא מוכר יותר משלוש סעודות. בדרך כלל, אדם שמוכר אפילו אתרוג אחד, יש בזה כבר יותר ממזון שלוש סעודות. כמה זה מזון שלוש סעודות? אולי, נגיד בהגזמה 100 שקל, כן? זה מזון שלוש סעודות. אולי סעודה של שלמה. לא סעודה של שלמה, סעודה של אותו יהודי. כן, אז מזון של הסעודות, מקסימום 100 שקל, הוא מוכר כמה אתרוגים, כבר יש לו 100 שקל. אז אתה מכשיל אותו באיסור הזה, לכן צריך לשים לב בדבר הזה. אז כמו שאמרנו, אני רק רוצה לסכם בשתי מילים את הדרגות שאמרנו. הכי חשוב, צריך לשים לב שהאתרוג לא יהיה מורכב. דבר השני, הדרגה שנייה, הכי טוב זה אתרוג של אוצר בדין. זה הכי טוב, עם כל הבעיות, עדיין זה הכי טוב שיש לנו. אחר כך אתרוג מרוקאי מחוץ לארץ, זה דרגה פחות ממנו. אחר כך אתרוג של היתר מכירה, אם אדם לא מצא אתרוג, או שאין לו אפשרות, הוא דחוק מאוד בממונו, יקנה אתרוג של היתר מכירה, ויקפיד על ההלכות של דמי שביעית, כמו שאמרנו.
תזכו לשנים רבות, נעימות וטובות, נזכה שיבוא בן דוד במוצאי שביעית. רבי חנניה בקשה אומר. ישראל, ארבע, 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 ארבע